מלאך, על פי הידע, זה אור. זה פשוט שם אחר לאור. המלאכים פועלים בחלק המטאפיזי של המציאות, שמשפיע על החלק הפיזי של המציאות. אם אני אחלום חלום, ובחלום תבוא אליי איזה דמות לדבר איתי, היא תהיה חייבת להגיד מי, כי אחרת אני לא אתייחס אליה. עשינו את האור. לא יצטרך. יום אחד עמדתי בתפילה ונגלה אליי המורי. אמר לי, יוסף, לך תעשה תיקון למד. אמרתי לו, איך עושים תיקון למד? אף פעם לא שמעתי תיקון כזה. אמר לי, תלקח את התלמידים, תטבלו בכנרת, אחר כך תטבלו בים התיכון, אחר כך תטבלו בים המלח, ובסוף תטבלו בים סוף. למה? מה זה? לא תשאל שאלות. בחותם זה נקרא. הפוך. כן. וזה סימן הכי מובהק, שזה חותם מלמעלה. וזה נאמר בפסוק, עיני אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. כל הזמן הוא מסתכל, כל הזמן הוא מסתכל.